מה קורה חברים שלי? קאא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 א
חדש נולד לתוך פחד. השם של המשחק לא בעברית, אני תרגמתי אותו, השם שלו באנגלית זה Born into Fear. אני לא בטוח על מה המשחק הזה, אבל ראיתי שיש הרבה אנשים שצועקים בגללו בטיק טוק, אז החלטתי לקנות אותו ולבדוק על מה העניין. זה בין המשחקים הכי מפחידים השנה, לפי הביקורות, ואני מאוד מחכה לזה. אוקיי, בואו נפסיק לבלבל את המוח ונתחיל לשחק, או... התמונה הזאת עשתה לי טראומות ואפילו לא התחלתי לשחק. אוקיי, מה המטרה שלי? Save object, letter, מה זה אחרה הזה? אחי, מה הבעיה של הפרצוף הזה? מה זה אמור להיות בכלל? או, הזמנתי גלידה והם מתקשרים אליי, אתם יודעים מה? אני עושה את השיחה הזאת עכשיו פה. הלו? דני? כן? זה שוב גולדה? כן? סליחה, אבל יש לנו קצפת שתתקע. אה, יש קצפת? כן. אין בעיה, תודה רבה לך. ביי, סליחה שוב. ביי, הכל טוב, שיהיה לך ערב מקסים. קיצר, בואו נחזור למשחק. מה לעזאזל הולך עם הפרצוף הזה? אוקיי, אז המטרות שלי זה לחקור את הרחוב, ללכת לבתים של המספרים האלה, ולהשמיד דברים, ולהרוג את סלי. ו-F זה פנס. אוקיי, אני חושב שזה כל מה שהייתי צריך לדעת במקום הזה, אז בואו ניכנס לאוטו המגניב שלי וניסע קיביני מי... אני שונא את התמונה הזאת. אוקיי, אני ברחוב עכשיו. שלום, מפלצות שרוצות לגעת בי בצורה סוטה. אוקיי, אני מניח... אוקיי, יש... אני צריך לשים כיסאות למעלה, אז אני מניח שאני אעשה את זה. זה נראה כמו חדר נשי ומגניב. אני חושב שזה החדר שלי. אגב, אין לי שמץ של מושג אם יש טיימר, אז אם אני מת, אני הולך מאוד להיות כועס. הבנתי מה לעשות, איפה שהלבן דניס צריך לשים, הבנתי. המשחק הזה אמור להיות מפחיד רצח, אז אני באמת מצפה... קטשופ. למה? די לקפוץ, למה את קופצת? אוקיי, אני מצטער, הקטשופ, אני מצטער, אני נגעתי כי אני אוהב לגעת. למה את קופצת עליי משום מקום? אוקיי, דניס, לא לגעת בכלום, פשוט... תהיה דניס טוב, ואל תיגע בדברים, אוקיי, דניס? אני מרים כיסאות, דודה, אני אוהב כיסאות, הוא דודה דה. למה אני בכלל עושה את זה? דמיינו שמישהו פורץ לבית, ואז איזו אישה מוזרה אומרת לכם, תתחילו לנקות לי את הבית. ואני פשוט עושה את זה! שלום, בקבוק יין, אתה פה... או, בקבוק יין! למה את קופצת עליי כל הזמן? אלוהים ישמור, למה היא כל הזמן קופצת עליי? או, יין! אישה, עשיתי את מה שביקשת. את הולכת לקפוץ עליי שוב? אוקיי, יש לי כוכב עכשיו. זה אומר שאני צריך ללכת לבית הבא. אוקיי, אני הולך לבית הבא, אני מקווה ששום דבר לא יקפוץ עליי, אבל אני מוכן. שום דבר לא קפץ עליי. מה קפץ עליי? אלוהים ישמור, אני לא עשיתי כלום, די! אפשר להעביר שתי שניות במשחק הזה בלי שמשהו יקפוץ עליי, מר דובי? אוריגמי. אני מקווה ששום דבר... היי, לא, למה את נעלת אותי בתוך... אוקיי, תודה. תודה על זה, תודה רבה על זה. אני פותח את המקרר עכשיו, חרא עלייך, אני הולך לאכול את ה... ופל! אני לא מוכן לדברים כאלה. אני יודע שאמרתי שזה משחק אימה, אבל אלוהים ישמור, אתם לא צריכים לקפוץ עליי כל חמש שניות. מה זה הדבר הזה מולי? זה מתקרב אליי? אני מקווה שזה לא מתקרב אליי. אוקיי, בית מספר 103, מה יש לנו פה? לא, רשמתי משהו בפתקים שלי, אבל... ראש שלי שם! אני הולך לגעת בך! אני הולך לגעת בך! היא נעלמה. אני מפחד מאוד, אני לא אשקר, אני ממש... אני הולך לאכול את הגלידה שלי בשקט! למה את פה? למה קניתי את המשחק הזה? שלום, את לא נעלמת! את פשוט מסתכלת עליי עם הפרצוף המוזר הזה. אוקיי, חקרתי את הבית הזה, והבית הזה לא כזה גדול, אז אני אלך מפה עכשיו. מה זה הדבר הזה שהולך מולי? מה אתה רוצה בכלל? אוקיי, בית 104, מה הולך לגעת בי עכשיו? שלום, משהו מפחיד שהולך לסחול, לקפוץ עליי, לגעת בי, לעשות בי דברים אסורים, שלום. אשכרה, שום דבר לא קרה בבית הזה עדיין. איך? אני משחק במשחק הזה איזה 5 דקות, ואני כבר רגיל לזה שדברים קופצים עליי, אז כשמשהו לא קופץ עליי, אני לא מרגיש בנוח. אוקיי, את מתחילה להציק לי, אני הולך להבין מה לעזאזל את אמורה להיות, ולמה את הולכת מוזר באמצע הרחוב. רק אני יכול ללכת מוזר באמצע הרחוב.
לא משנה, לא משנה. את יכולה ללכת מוזר כמה שבא לך. אני הולך עכשיו. אני הולך לאוטו. אני הולך לאוטו, בסדר? אני אלך לאוטו, ואני אהיה באוטו, ואני אהיה בסדר. ואנחנו נהיה בסדר. והכל יהיה בסדר. נכון? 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 אני חושב שנכון. אוטו, אוטו. אני ברחתי. אני סיימתי את המשחק כי אני פחדן מסריח. יש! אוקיי, בואו לא נהיה גרועים הפעם, ולא נתקרב לאישה המוזרה הזאת, בגלל שהיא יכולה להגעת בי, וכנראה לה... אוקיי, יש פה עוד אישה! אני לא ידעתי שיש פה הרבה נשים! יש פה הרבה נשים! כן, אני יודע שיש מאחוריי נשים! שלום! אאוש! מה זה? קטין? למה יש קטין בכל משחק? תפחדו מזה! הקטין בוכה בגללכם! הענישו אותי? שיעורי בית? מה? מינוס 58. אוקיי, יש לכם מזל שאני 5 יחל במתמטיקה. אוקיי, עכשיו שאני יודע שהן לא יכולות לרצוח אותי, זה משום מה הרגיע אותי. אבל בואו לא נעשה את זה שוב, אוקיי? אוקיי, האימהות לא פה, אז אני מניח שכן הייתי אמור למות. אז בואו נלך לבית שאנחנו צריכים ללכת הפעם. שלום. או, דם. הדבר האהוב עליי בבתים מפחידים. שלום! לא, אני בטול, אין שום בנות בבית הזה. אוקיי, בסדר, את תשבי שם. אמא, את מתקלחת? את מתקלחת? אני לוקח את הבקבוק בירה, אוקיי? ואני פותח את זה! אוקיי, את יכולה להתקלח בשקט, אני אסגור את הדלת גם. אני מנקה את הקיר, קיר, קיר. קיר, קיר, קיר. קיר, קיר, קיר. אני מנקה את הקיר, קיר, קיר. כל היום, כן. מה? לא הייתי מוכן, אני רק יצאתי החוצה לעזאזל, מה יש לך? אני הולך לבית הזה ואת לא יכולה לעשות לי כלום כי אני אהיה בתוך... אמא, תעזרי לי! אוקיי, אני צריך לאסוף אוכל לפיקניק, אז אני אעשה את זה עכשיו. וואו, בטח במרטף יהיו מוצרים שאנחנו נאהב בפיקניק, נכון? אשתי לעתיד, סלש מי שאת לא תהי. את רוצה אקונומיקה בפיקניק? אני יכול להביא לך אקונומיקה לפיקניק. למה זה הפחיד אותי? למה אני במרטף שלי? דניס טל, בתוך המשחק הזה, אתה כאן? את לא נראית כמו דניס טל, אני נראית כמו דניס טל. מה הבעיה? לאן את רצה? את לא תברכי ממני במרטף שלי בתוך משחק שהוא לא שלי? מה את עושה פה במרטף שלי בלי שאני אגיד לך שאת יכולה להיות במרטף שלי? את די גבוהה, אמרו לך את זה פעם? 107? אני הולך לפה! אוקיי, אני ב-107 עכשיו. אני מנקה את הקירות שוב, את הקירות... די! לא! שום מפלצות מתחת למיטה, המפלצת היחידה שהייתה מתחת למיטה שלי זה דוד שלי. אני שומע אותה הולכת, זה מה שאני שמעתי. ו-111, המקום האהוב עליי. אני ממש לא סובל את התמונה הזאת. אמא, סלש אשתי לעתיד, סלש אחותי, סלש מה שלא תהיי, אני מקווה שאת לא כועסת עליי שעזבתי משום מקום לבית אחר. אוריגמי! מה הקטע של האוריגמי? למה יש אוריגמי בכל מקום? אמא סלש אחות סלש בדודה, אני אספתי את כל הדברים לפיקניק. את הולכת לקפוץ עליי, נכון? ידעתי. אוקיי, אני צריך ללכת לבית 110, 113 ו-116, ואז ניצחנו את המשחק! אני חושב, כן, אין לי שם של מושג מה הולך במשחק הזה, אני רק מנחש. 108, זה לא ברשימה, אבל אני בהחלט רוצה לדעת מה הולך... מה הבעיות של המשחק הזה? שלום! דברים מפחידים? אני מאוד רוצה לפחד. אני מאוד רוצה לפחד. אני לא פתחת... את יודעת מה? אני דווקא די אוהב... אוקיי, לא משנה. אני באתי לומר שאני אוהב אותך, אבל את סגרת לי את הדלת בפנים, ואז עכשיו את יכולה ללכת לקיבינימט. אני מצטער! אני דיברתי בגלל... אתה נעלמת? סעמק, למה כל הבנות בחיים שלי נעלמות? מה עוד משהו רודף אחריי? יש מוזיקה שמשהו רודף אחריי, אבל אני לא רואה כלום. את לא תגיעי בי, אישה סוטה! את נראית מוזר. אני חושב שהמשלוח של הגלידה הגיע. אוקיי, הגלידה כאן, אז בואו נסיים את המשחק הזה כבר, כי אני רוצה לאכול גלידה. קלופי שלופי פופ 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 מנקה את הקירות, כי משום מה זה מה שאני צריך לעשות. כי פיפי פופ פולופ פולופ. אוקיי, זה החדר האחרון, אז בואו...
אני אשאיר אותך שם, ביי! סתם, לא, אני לא, מה את רוצה ממני? אוקיי, היא רק רצתה להסתכל על הגוף המדהים ש... את יכולה להפסיק בבקשה? אני רק פה בשביל לנקות, למה את עושה את זה? וואה, אני הולך, ביי. אוקיי, בדקתי עכשיו ואני עדיין לא הייתי ב-110, עזבי אותי אישה מלוכלכת. טוב, קיצר, את חופרת, הבנתי, מה אני צריך לעשות? לנקות את הצעצועים, לנקות את הקופסאות ולנקות את הכלים. אוקיי, אני יכול לעשות את זה. מה לעזאזל קרה עכשיו? אני רק הסתכלתי בחוץ, מה? אוקיי, עכשיו שאספתי את כל הכוכבים, אני אמור ללכת לבית 117. אוי, לא! אני כל כך מפחד! עזבי אותי, אישה סוטה. אוי, נגע בי. אוקיי, 117, אני חושב שזה זה. אני נכנס! או, אתן לא יכולות לגעת בי. חרה עליכם, אז אני נכנס לבית. אוקיי, אני מקווה ששום דבר לא יהרוג אותי כאן. אני... איזו קבלת פנים! מה את רוצה? שום דבר לא קפץ עליי הפעם. אוקיי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. למה זה מצחיק כל כך? אני הולך לנשק אותה! כן, מפחדות מהנשיקה של דניס החתיכי. עוד מישהי רוצה נשיקה... מה הולך פה? אוקיי, יש לי שתי אופציות אחרי השיחה הארוכה שלנו. אני יכול לשחרר אותה. או שאני יכול להרוג אותך, ואני הולך להרוג אותך! כן, איך אני הורג אותך? איך אני הורג אותך? ככה? או ככה? ככה אני משחרר אותה, אבל ככה אני הורג אותך! תמותי! אני שחררתי אותה. רציתי להרוג אותך? אחי, אני ממש רציתי להרוג אותה, אני לא יכולתי לגעת בזה, מה אני הייתי אמור לעשות? אוקיי, אני מניח שאני שחררתי אותם לחופשי, ועכשיו הם חופשיים לעשות מה שבא להם, אני מניח? בואו נראה אם עשיתי סוף טוב או סוף רע. אני רציתי להרוג אותה. אוקיי, אני קרוב לאוטו, ואף אחד מהמפלצות האלה לא נגעו בי עדיין. שלום, אנשים. אוקיי. מה? לא, הם הרגו אותי, אבל זה לא היה שלתי, עשיתי את זה בטעות! אוקיי, אני מניח שזה הסוף, אני מת, והצלתי אותם, משום מה, אני לא יודע אם זה טוב או רע, אבל... אוקיי, עכשיו חוות דעת שלי על המשחק הזה, המשחק הזה ממש מפחיד, בצורה מצחיקה, הוא לא אמור להיות מפחיד, אני רק בסוף הבנתי שהוא לא אמור להיות מפחיד. אבל הם קופצים עליי כל שנייה, וזה מלחיץ, וזה... בין המשחקים היותר כיפים ששיחקתי, זה משחק אימה קצר, יחסית, טוב, אני מאוד ממליץ אם יש לכם 20 שקל, המשחק אימה הכי טוב ב-20 שקל. בלי שאלה! אז אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה, אני הייתי דניס, אתם הייתם אתם, תנו לייק אם אתם אוהבים כפות רגליים, ואני אראה אתכם בסרטון הבא.